מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. ברוך השם, אנחנו נמצאים בחג נפלא, חג הפסח. חג החירות, ברוך השם. ויש לנו את ימי חול המועד. שימו לב, חול המועד. לא קוראים לזה חול, אבל גם לא קוראים לזה מועד. צמד המילים האלה חול המועד. מדוע? ובכן, חול ביחסית לשאר הימים טובים של עם ישראל. נגיד למשל, יחסית לפסח. אי אפשר להגיד שימי חול המועד הם קודש. מותר לנסוע ברכב, מותר לעשות קניות לצורך החג כמובן, וכן על זה הדרך, דברים שוודאי אסורים לעשות ביום טוב. לכן זה נקרא חול ביחס ליום טוב. אז למה זה נקרא מועד? כי עדיין זה לא ימים רגילים, עדיין זה ימי מועד. נקראו בתורה, שימו לב, מקראי קודש. שמתם לב איך פתחנו היום את, את הדברים? מועדים לשמחה. לא כדרכנו להגיד שלום רב, בוקר טוב, שלום עליכם וכולי, לא. ולכן, כיוון שזה ימים קדושים ברשותכם, אני רוצה לגעת בכמה נקודות בקצרה, איך אנחנו צריכים להתנהג, להתנהג, סליחה, בימי חול המועד. אז דבר ראשון, מה שאמרנו מקודם. מה אמרנו מקודם? מועדים לשמחה. בוקר טוב אפשר להגיד בשמחה, אין שום בעיה. אבל קודם כל, צריך שאנשים ירגישו עלינו שהיום זה לא יום רגיל, היום זה יום גדול. הימים הללו, ימי חול המועד, הם ימים קדושים. כפי שאמרנו, נקראו בתורה מקראי קודש. ולכן, דבר ראשון שאנחנו צריכים להיזהר, בלשון של זהורית, פוגשים אותנו אנשים בימה, בימים הללו, ימי חול המועד, מועדים לשמחה, אח שלי יקר. מועדים לשמחה, אחותי. כן, מועדים לשמחה. שהקדושת החג תהיה על לשוננו. אתם יודעים, הגאון מווילנה היה מקפיד על אלה שאומרים במוצאי שבת של ימי חול המועד, מי שאומר, אה, שבוע טוב. שיהיה שבוע טוב, אבל הכול בסדר, אבל לא אומרים שבוע טוב. היום זה לא מוצאי שבת רגיל, היום זה מוצאי שבת של ימי חול המועד שוב שנקראו בתורה מקראי קודש. אז אח שלי יקר, מועדים לשמחה, חגים וזמנים וששון, זה כבר נקודה ראשונה שאתה נותן לאדם שלפניך להבין, זה לא ימים רגילים, זה ימים קדושים. זה ימים נעלים, זה ימים נשגבים, מועדים לשמחה, גם בבוקר, גם בצהריים, גם בערב. זה כיף, פשוט כיף, מועדים לשמחה. אתה רוצה להגיד לו אחר כך שיהיה לך גם יום טוב אח שלי? אדרבה ואדרבה, תבוא עליך הברכה. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך לקדש את הימים הללו במאכל ובמשתה. זה זיכה אותנו לכתוב שלושה ספרים שנקראים מקראי קודש על הלכות חול המועד. אתם יודעים, שמה כתבנו הלכה שקצת זעזעה את אמות הסיפים, עד כדי כך שהלכו לשאול תלמידי חכמים גדולים, מה זה נכון? האומנם? מה כתבנו שם? כתבנו שם שמי שאוכל חביתה בימי חול המועד, בימים שאנחנו נמצאים בהם כיום, כרגע, בארוחת הצהריים, זה נקרא מזלזל במועדות. אמרו מה? חביתה? מזלזל במועדות, כן. בימי חול המועד צריך לאכול בשר. צריך לאכול ארוחה שהיא מכבדת את המועד. מי שיש לו בעיה עם בשר, אז שיאכל פרגיות, שניצלים, אה, אורז. ברוך השם, עכשיו זה חול המועד. פסח אפשר לאכול אה, כל מיני מטעמים כאלה ואחרים שלא רגילים. יש כל מיני בתים שמכינים דברים מאוד מאוד יפים. אבל אח שלי, אחותי היקרה, מה זה חביתה? אגב, אם לא יצא בצהריים, ישר גם בערב, זה בסדר. לאכול על האש? לאו דווקא על האש. אפשר גם על הגז, הכל בסדר. אבל שהימים האלה יבואו לידי ביטוי בייחודיות שלהם גם במאכל ובמשתה. לא, אנחנו אומרים את זה, זה כתוב בגמרא. זה כתוב בשולחן ערוך. זה כתוב בפוסקים. צאו וראו, רבותיי היקרים, כמה הימים האלה נעלים עד שהמזלזל במועדות זה אוכל חביתה כאילו זה יום רגיל. תסלחו לי, המאזינים, הצופים, לפעמים אפילו אדם ביום חול הולך לאכול עסקיות. איזה עסקיות? ברוך השם, אל תדאג, אח שלי, 50 שקל ימלא לך את כל הצלחת, פרגיות, קבבים וכולי וכולי. אז אפילו ביום חול אתה מקדש את ימי החול, <laughs> במרכאות, כן. ימי הפסח, חול המועד. מקדש אותו גם במאכל ומשתה, שותה יין גם, לא מצטירוש. מי שמזיק לו, הוא לא חייב, אבל יין, בשר, עוף למי שקשה לו, אורז למי שאוכל בימי הפסח, וכן, אז זה הדרך, לקדש את המועד גם במאכל ובמשתה. זה דבר שבעצם מביא לידי ביטוי את המועד, כפי שחז"ל אמרו לנו. זה דבר שני. דבר שלישי. צריך להשתדל מאוד לה, לעשות, ללבוש, סליחה, כסות יפה, כסות נקייה. לא לבוא, רבותיי, אתם יודעים, עכשיו בכלל, כבר ימים חמים, לא נעים לבוא עם שורט לבית הכנסת, זה בלי קשר, זה לא דבר יפה. מכנסיים קצרות, סנדלים, זה לא מכבד את קדושת התפילה בכלל, ואת ימי המועד בפרט. לבוא עם, שמר, עם, עם, עם חולצה מכופתרת. יהיה ככה, ברוך השם, מי שרגיל בחליפה, ילבש גם חליפה. אני הבאתי לזה פעם משל פשוט. אדם בימי החולין הרגילים, שימו לב, בימי החולין הרגילים, בא עם איזה חולצה ככה, טומים, <אין אין אין> <אנ> <וער> אנואר, עם התנין הגדול, <אנוע> הכוס. אז זה ים רגיל? שואל אותו, אחי, מה קראת? <אנוע> למה הוא שואל אותו, אתם יודעים? <אנוע> כי החולצה מסגירה. אם אתה לובש בימי חולין רגילים, כזאת חולצה יוקרתית, כנראה קרה משהו. אחי, מה אתה? כן, יש לי ברית. אח שלי, ברוך השם, יש לו ברית היום. זכר, ברוך השם לבן זכר. אה, ah, אתם רואים מה? מה רואים מפה? שחולצה מסגירה, חולצה מכבדת. מוריי ורבותיי, בימי חול המועד, בימים הקדושים שלפנינו, צריכים לבוא לבית הכנסת וגם לא לבית הכנסת. גם כשאדם יוצא למקום כזה או אחר, תשתדל מאוד שהחולצה הזאת תהיה יפה, שהמכנסיים האלה יהיו מכובדים, מי שיכול לשים גם עניבה. זה מאוד מאוד יפה. זה מקדש, מקדש את המועד. עוד דבר, מאוד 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 חשוב, לימוד התורה בימי המועד. התורה, ימי הדעת. פעם זיכה אותי הקדוש ברוך הוא, זיכה אותנו, השם יתברך, לחדש חידוש. כתוב, כתוב בתורה, יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם. ידוע שחז"ל אומרים, ללכת בבא קמא, בדף י"ז, בדף פ"ב ועוד, אין מים אלא תורה. יוקחנה מעט מים. אם אדם לומד אפילו מעט תורה, מה הוא זוכה? ל"ורחצו רגליכם". יוכחנה מעט מים ורחצו רגליכם. מה זה רגליכם? רגליכם מלשון הרגליכם. הרי אנחנו בחג הפסח צריכים לבער את החמץ שבתוכנו על ידי לימוד התורה, בפרט בימי המועד. כל השנה אדם אץ ורץ וגועש ורועש וכולי. אני, תאמין, אין לי זמן, עכשיו בחול המועד לא עובדים. בחול המועד, ברוך השם, הילדים. הולכים לבית המדרש, הולכים לבית הכנסת להתפלל. בחסדי השם יתברך תפילה ארוכה. הלל, מה אשיב לשם, כל תגמולו יהיה עליי. באים הביתה, אוכלים ארוחת בוקר טובה, הולכים ברוך השם, ישתבח שמו, לבית המדרש, חוזרים ארוחת צהריים, כמו שאמרנו מקודם, מכובדת, אם צריך קצת לנוח נחים, חוזרים שוב למנחה וערבית, יושבים עם המשפחה, איזה חג נפלא זה. ועוד דבר אחרון, כפי שאמרנו, לא עובדים בכל המועל. אני רוצה לספר סיפור, ובזה נסיים. היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב. הוא קיבל על עצמו שבימי חול המועד הוא לא נוסע בעגלה. בזמנם היו עגלות כמובן, כן? אז הוא אמר, אני לא נוסע בעגלה. אבל באחד מימי חול המועד הוא היה נצרך, היה חשוב לו מאוד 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 להגיע לאיזה מקום מסוים. כמובן שזה היה משהו של מצווה, משהו, דבר מאוד דחוף וחשוב. אז הוא יצא מגדרו והוא עלה בעגלה. כאב לו מאוד מאוד על הדבר הזה. הגם שזה היה מצווה והגם שזה היה חשוב, אבל הוא אמר, תשמע, אני קיבלתי על עצמי, אני לא הולך בכל המועד בעגלה. שימו לב. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא העניש אותי. וכאן זה תובנה שצריך לפתח עליה בזמנים בעזרת השם אחרים, לא העת כעת להעריך, אבל שימו לב מה שהוא אמר, אפשר לתת, לא על, לתת על מה שהוא אמר, תכף אני אומר, לא שיעור, שיעורים על, על המשפט העוצמתי שהוא אמר. מה הוא אמר? ובכן, יקיריי וחביביי, הוא אמר, השם יתברך העניש אותי שבגלל שעליתי על העגלה בימי חול המועד, הקדוש ברוך הוא עשה אותי צדיק מפורסם. שמעתם? היום אנשים משלמים יחצנות בשביל זה. בשביל הצדיק הזה זה היה עונש. אבל מזה נלמד כמה חשוב לשמור על קדושת המועד. אז נסכם. בגד, בגדים נקיים, קדושת המועד על הפה, מועדים לשמחה. אמרנו לימוד התורה, לשמור על קדושת המועד, לאכול מאכלים אה, מכובדים, לשבת עם המשפחה, להיות בהרמוניה ובאידיליה. והחג הגדול הזה, והחג הקדוש הזה, והחג המאחד הזה, יהי רצון שישפיע על כולנו לטובה ולברכה, לחיים טובים ולשלום. חג פסח כשר ושמח, מועדים לשמחה, חגים וזמנים נססון, יקיריי וחביביי, ברוכים תהיו.